פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בראשית, שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואתם של כל הפצועים שנפצעו בטבח הנורא שאירע בשבת האחרונה, ולכל החללים שנפלו במערכה להריגת המחבלים, לרפואת החולים והפצועים הרבים שנפצעו, למעלה משלושת אלפים איש שנפצעו במהלך השבוע האחרון. מרצון שהשיעור הזה בעזרת השם יעמוד להם לזכות, ביחד עם קבלות ותפילות של כל עם ישראל, שאומר הקדוש ברוך הוא די לכל צרותינו, ישלח נחמה לכל המשפחות, ישלח רפואה שלמה לכל החולים ולכל הפצועים במהרה בימינו. פרשת השבוע, פרשת בראשית, אבל שלא כדרכנו נעסוק היום במה שקרה השבוע בארץ ישראל, אבל נגיע לתוך זה מתוך ספר בראשית. ידוע לכולם שמערכת החגים מסתיימת בשמחת תורה. אני מדבר על המערכת של הימים הנוראים, מופיע בזוהר בפרשת ויחי, שאף על פי שעברנו כבר 30 ימי חודש אלול ו10 ימים של יום הכיפורים, מראש השנה ועד יום הכיפורים, ולאחר מכן הבאנו בשיעור שלפני יום הכיפורים, ישנה חלוקה של דלת ושש, כמו שכותב השל"ה הקדוש, שאין 10 ימי תשובה, אלא י' ימי תשובה. האות י' מסמלת את 10 ימי תשובה, ולאחר מכן ישנם 4 ימים שבין חג יום הכיפורים לחג הסוכות, זה הדלת, ועוד 6 ימים במהלך חג הסוכות, ולאחר מכן מגיע הושענא רבה, שהוא מה שנקרא בחינה שנותנים למקטרגים אפשרות להגיש ערעור על מה שהקדוש ברוך הוא פסק ביום הכיפורים. וגם אז כותב הזוהר הקדוש, אף על פי שהפתקים נמסרים לשלוחים, אומר הזוהר, עדיין נותנים זמן לעשות תשובה עד יום שמיני עצרת. כך כותב הזוהר הקדוש בפרשת ויחי. זאת אומרת, זמן סיום מערכת הדינים הוא בשמיני עצרת בבוקר. הגאון רבי שריה דיבילצקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה בשמיני עצרת, בשעה שהיה אומר בקדושת קצר של תפילת המוסף, היה אומר דקות ארוכות בתפילה, באמירה של שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ושאלו אותו, למה, מה הוא מתעכב דווקא בקדושת קטר, זה לא קורה לא ביום כיפור? אז הוא אמר שפתיחת השנה החדשה, שנת תשפ"ד, לאחר סיום מערכת הדינים, זה נעשה בשעת קדושת קטר של שמחת תורה. למי שמתפלל ותיקין, על שעות הבוקר של שמחת תורה, זה הסיום של מערכת הדינים. ודווקא בסיום מערכת הדינים, ביום הזה שבו הסתיימו מערכת הדינים, הקדוש ברוך הוא חיכה עד הרגע האחרון. ולאחר שתמו ימי הדינים ונמסרו הפתקים לשלוחים, ראינו את כל התפילה של רבי אמנון ממגנצה ברגע אחד. בראש השנה יכתבון וביום צום כיפור יחתמון, או כמו שלכותב הרקנתי, בראש השנה ישפטון וביום הכיפורים יכתבון, ובהושענא רבה ייחתמון, לשונו של הרקנתי על הפיוט הזה. כמה יעברון וכמה ייבראון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי במים ומי באש, מי בחרב ומי בחיה, ומי בחניקה. את כל התפילה שרבי אמנון ממגנצה, שאמרנו בהתרגשות בשני ימי ראש השנה וביום הכיפורים, יצא לאור בסך הכל באותו יום שהסתיימו מערכת הדינים. ראית מי במים ומי באש, מי בחרב ומי בחיה, מי בחניקה ומי בסקילה,
ומי גם זה וגם זה, גם הריגה וגם שריפה. כל זה יצא באותו יום שבו נגמרו מערכת הדינים. ואני רוצה בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת. כל אחד מבין שפיגוע בסדר גודל כזה, שנרצחו עד היום 1,200 אנשים, אולי אפילו יותר, 1,300 אנשים, וזה גם כן לא סופי, ומתוכם עשרות תינוקות שלא טעמו טעם חטא בכלל, ונפצעו 3,000 איש ואולי אפילו יותר. ואתה שואל את עצמך, מה עשה השם ככה? הרי הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. חז"ל הקדושים אומרים, לא נבראו רעמים אלא לפשט הקמומיות שבלב. אפילו הרעמים שהקדוש ברוך הוא מביא נועד לפשט הקמומיות. וכאן אתה רואה כזה מן אסון, כל כך הרבה הרוגים. יש לך בארץ עכשיו, בארץ הקודש עכשיו, למעלה ממיליון אנשים שנמצאים בסערה של המלחמה. אני לא מדבר על המשפחות האבלות. 1,300 אנשים שקוברים את מתיהם בעת הזאת, זה לא 1,300 אנשים, זה 1,300 משפחות. וישנם משפחות שנכחדו מהעולם, לא נשאר מהם זכר. משפחה, אבא, אמא, הילדים, כולם נהרגו בבת אחת. כמו שהיה בימי המן, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, טף ונשים ביום אחד. שואה, שואה ממש. המעגל הזה מקיף לא רק 1,200-1,300 משפחות, זה עשרות אלפי אנשים שנמצאים עכשיו באבל, עשרות אלפי אנשים שיושבים מסביב לנושא של שבעה. כי לכל אחד יש הורים, ולכל אחד יש ילדים, ולכל אחד יש אחים, ולכל אחד יש אחיות וגיסים במשפחה, וזה קבוצות, עם ישראל הוא עם אחד. אז זה בית כנסת שלם שיושב שבעה עם אחד המתפללים שנפל קורבן, וזה עובדים במקומות שונים, וההשלכה של האסון הזה הוא השלכה שמקיפה את כל עם ישראל. אם אתה מסתכל בפרופורציה באסון מגדלי התאומים, אני חושב שנפטרו, נהרגו שם 3,000 איש. 3,000 איש בארצות הברית עם שתי מטוסים. איפה הפרופורציה בינינו לבין ארצות הברית? איפה? 1,300 אנשים איבדו את חייהם, משפחות שלמות נכחדו. זה גם לא היה באסון התאומים. ועל ידי מי? לא תגיד נפלה פצצה בהירושימה. אתה מדבר על חיות אדם שנכנסו, טבחו בלי רחמים, בלי תיאורי זוועה יותר מדי. אנחנו לא יכולים אפילו להעלות אבדת שפתותינו את האכזריות הנוראה שלהם. אי אפשר. זה פשוט לא יאומן מה שהם עשו. וכל אחד שואל את עצמו מה זה. אז דבר ראשון נקרא בהפטרה של שבת הבאה. אומר הנביא, דע לך, יש דבר שנקרא ברגע קטון עזבתיך. הקדוש ברוך הוא כביכול עושה הסתר פנים של רגע אחד. הרגע הזה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פנים, הסתרת פניך הייתי נבהל. הסתר פנים של הקדוש ברוך הוא של רגע יוצר פחד ובהלה בעם ישראל. בהלה ופחד בעם ישראל, מכל חצי ציפור כבר עושים אזעקות. פחד. המושג הזה של פחד זה דבר שהתחולל עכשיו בכל עם ישראל. בוודאי שהדבר הזה מחייב הסבר, או מחייב לתת תקווה חדשה בעם ישראל. אז אותו רגע של רגע קטון עזבתיך, ממשיך הנביא ואומר, אבל תדע לך שברחמים גדולים הקפצך. מה שאתה רואה עכשיו, את הרגע קטון עזבתיך, תאר לעצמך מה יהיה הרחמים הגדולים הקפצך, כשהקדוש ברוך הוא יקבץ אותנו ברחמים גדולים, וכולנו תקווה שזה קרוב תמיד עכשיו. ברגע שאנחנו נראה כמה היה הרגע קטון עזבתיך, נבין כמה יהיה לנו בעזרת השם בקרוב בימינו ברחמים גדולים הקבצך. אבל אנחנו פותחים את הפרשה, ובראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כותב רש"י במקום,
בראשית ברא אלוקים, בתחילה רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. הוא ראה שהעולם לא יעמוד בזה במידת הדין, אז הוא צירף לזה את מידת הרחמים. זה מופיע רק בפרק ב' בחומש. ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. הקדוש ברוך הוא ראה שהעולם לא עומד במידת הדין, הוא לא יכול לעמוד במידת הדין. צירף לזה את מידת הרחמים, ומידת הרחמים היא שם ההוויה. שם ההוויה של 26 י' ו' ק', ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. ברוך אתה השם אלוקינו, השם קודם כל הוויה ואחרי זה אלוקינו, אחרי זה מידת הדין. והמידה הזאת המשותפת של הדין והרחמים ביחד, נותנים אפשרות לקיים את הבריאה. חז"ל הקדושים אומרים שבאסון כזה אמורים כל עם ישראל לברך ברכה. כך מופיע בשולחן ערוך: ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם דיין האמת. כך מופיע בגמרא במסכת ברכות, כך מופיע בשולחן ערוך בסימן רש כ"ב: על שמועות רעות מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם דיין האמת. גם מי שלא שייך למערכת אלה שנהרגו, כולם צריכים לברך דיין האמת. מידת הדין במלוא תוקפה. כותב המשנה ברורה בשם הפרי מגדים, שהיום אנחנו לא נוהגים. אילו היה לנו בית הדין היום, היו מוציאים תיבה לרחובה של עיר, כמו שמופיע בגמרא במסכת תענית על עצירת גשמים. אבל כותב הר"ן שזה לא רק בשעת עצירת גשמים, רק הנושא שתמיד הוציאו כסדר זה היה על עצירת גשמים. אבל באסון כזה מוצאים תיבה לרחובה של עיר ושמים אפר על התיבה ועל ראש הסנהדרין, ראש אב בית הדין. יש סדר, זה לא עובר ככה אסון כזה. 1,300 איש קיפחו את חייהם. אנחנו תופסים מושג מה זה 1,300 איש? אנחנו יודעים מה זה? אנשים, נשים וטף. על דבר כזה מברכים דיין האמת. על דבר כזה מוצאים תיבה לרחובה של עיר. על דבר כזה אומר הנביא, אתה אוסף את כולם ועושה עצרת, כמו שאומר הנביא בספר יואל: תקעו שופר בציון, קדשו צום קראו עצרה, אספו עם קודשו, קהל קיבצו, זקנים אספו, עוללים ויונקי שדיים, יצא חתן מחדרו וכלה מחופתה, בין האולם ולמזבח יבכו הכהנים משרתי השם ויאמרו: חוסה השם על עמך ואל תיתן נחלתך לחרפה למשול בם גויים. למה יאמרו בגויים איה אלוהיהם? אומר הנביא בספר יואל בפרק ב', כולם צריכים להתאסף. תיקעו שופר בציון, צריכים לתקוע בשופר, לעשות צום, לעשות עצרת, להוציא את כולם, גם חתן מחופתו, גם כלה מחופתה. צריכים להוציא גם עוללים ויונקי שדיים, להוציא את כולם לחובה של עיר ולצעוק: חוסה השם על עמך, אל תיתן נחלתך לחרפה למשול בלגויים. זה מה שצריך לעשות, וכך כותב הרמב״ם בהלכות תעניות: מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה שתבוא על הציבור, שנאמר פרשת בעלותך: וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם, והריעותם בחצוצרות ונזכרתם לפני השם אלוקיכם ונושעתם מאויביכם. בתקופה כזאת בבית הכנסת של רב שרויידי מילסקי זצ"ל היו תוקעים בשופר אחרי התפילה לקיים והריעותם בחצוצרות. מידת הדין מתוחה עלינו, וזה מחייב את כולנו להתעורר בתשובה. בראשית ברא אלוקים. אנחנו לא יכולים לעמוד במידת אלוקים. הקדוש ברוך הוא ראה שאנחנו בני תמותה לא נעמוד במידה של אלוקים. יחידים יכולים לעמוד. רבי עקיבא וחברו, הם יכולים לעמוד במידת הדין. אותנו צירף הקדוש ברוך הוא את מידת הרחמים, כי בלי זה אנחנו לא מסוגלים לעמוד. אבל אני רוצה לומר שיש לפעמים שהקדוש ברוך הוא בכזה חרון אף, שגם מידת הדין לא מספיקה. למידת הדין יש כללים.
והכלל הוא מידה כנגד מידה. כאשר אדם חוטא באבון מסוים, הוא מקבל עונש מסוים, והעונשים כתובים. אין דבר שאין לו הסבר. שקורה משהו, אתה רוצה לדעת מה, יש בתורה הסבר. אני לא הולך עכשיו לפרוט אותם. אבל כולנו יודעים שרבונה החמיצו לו 400 חביות של יין בגמרא בתחילת מסכת ברכות. והוא בדק ולא מצא. ובאו חבותיו, ובאו חברים שלו לבקר אותו. הוא איבד את כל הונו, היקב הלך לאבדון. היין החמיץ, לא נשאר לו כלום. אמרו לו, לעין מר במילה, תבדוק את עצמך. מה הוא אמר להם? וכי חשית לה בעינייך הוא. מה חשבתם, שזה קרה ולא בדקתי את עצמי? אמרו לו, מה בדקת? הוא אומר, בדקתי את הספר של חשבונות, וראיתי שנתתי מעשר כספים. אמרו לו, מה, איבדת כסף, או החמיצו לך החביות? הוא אומר, החמיצו החביות, אז זה לא קשור למעשר כספים. למה זה קשור? זה קשור לזמורות עצמם, זה לא קשור למעשר כספים. פירוש הדבר, אתה צריך לבדוק מה קרה. וכשאתה קורא מה קרה, אתה מבין על מה העונש. שרפפה נפל בסולם, אומרת הגמרא, ונפל על הרצפה, הוא מיד ישב ועשה חשבון, מה הקושבוך הוא דחף אותו מהסולם? מה זאת אומרת, מה דחף? נשברה שליבה. תפנה למכון התקנים, אין דבר כזה. קורה משהו, צריכים לדעת מה הסיבה שזה קורה. הוא ישב, אם נפלתי מלמעלה בגובה של, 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 של סקילה, קושבוך הוא רצה להרוג אותי. סקילה. מה עשיתי? אומר, בדקתי, לא חיללתי שבת, ולא עבדתי עבודה זרה, אז למה מגיע העונש הזה? אמרו לו, שמה העלמת עיניך מן הצדקה, והמעלים עיניו מן הצדקה, הוא נקרא בלי העל. אין דבר שחזל הקדושים חיפשו ולא מצאו את הנהגת מידת הדין. קרה, בודקים למה. כאשר האדם, רחמנא ליצלן, מאבד את ממונו, אומרת התורה, אתה יודע למה? את העני עמך, הכסף של העני נמצא אצלך. הקדוש ברוך הוא עשה אותך עשיר כדי שתחלק כסף לעניים. אם אתה לא עושה את זה, אומרת התורה, אתה נהיית אחראי על הכסף של העניים. אם אתה לא עושה את זה, מה תהיה התוצאה? התוצאה תהיה שתאבד את ממונך. אז תיקח את זה בחשבון. אז אתה מבין שהקדוש ברוך הוא אמר לך, תיתן צדקה, את נתת לך כסף, כי הכסף של העניים אצלך, שתחלק את זה. אתה לא מחלק, התוצאה שהכסף יילקח. אז מודיעים לך מראש, הכסף שניתן לך הוא לחלוקה. לא חילקת, זה יילקח. אבל ישנה הנהגה שהיא למעלה ממידת הדין. והנהגה שלמעלה ממידת הדין גורמת בשמיים לצעקות של מלאכי השרת. דוד המלך, בתהילים קוף יוטט באות חף, קראו לי זדים שיחות, אשר לא כתורתך. אומר ילקוט שמעוני תהילים תו תו עין זין. רבי אבא בר כהנא אמר, מה שנאמר אשר לא כתורתך, כי פעמים שהקדוש ברוך הוא עושה דינים, שלא מתאימים לדיני התורה. בתורה כתוב על העבירה הזאת העונש הוא כזה. על העבירה הזאת העונש הוא כזה. על זה עונש מוות כזה, ועל זה עונש מוות כזה, ועל זה יש מלכות. התורה מביאה סדר של עונשים. אומר המדרש, כתבת בתורה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. הקדוש ברוך הוא אוסר לשחוט אמא ובן ביחד. שואלים מלאכי השרת ריבונו של עולם, איך אתה עושה פעולה כזאת שהם על בנים רוטשה? פסוק בספר הושע. איך יכול להיות שהורגים אמא עם העוללים שלה? איך הורגים אבא ואמא ושלושה וארבעה ילדים
ואחרי זאת צופים את הבית כדי שיהפכו לאפר. שואלים מלאכי השרת, ריבונו של עולם, כתבת על בהמה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, אז איך יכול להיות אם הבנים רוטשה שואלים מלאכי השרת, אם אתה כל כך דואג לבעלי חיים, אז איך משמידים ביום אחד? להשמיד, להרוג ולאבד טף ונשים ביום אחד. שואלים מלאכי השרת, כתבת בתורה, ואיש איש מבית ישראל ומן הגר הגר בתוככם, אשר יצאו צייד חיה עוף, אשר יאכל ושפך את דמו, אתה שוחט צבי, אתה שוחט יונה, אתה שוחט תרנגולת. אומרת התורה, וכיסה את דמו, וכיסה הוא באפר, מברכים על זה ברכה, לוקחים חופן ומברכים, אשר קידישנו מצוותיו וציוונו על כיסוי אדם באופו. וכאן צועקים מלאכי השרת, ריבונו של עולם, נשפך דם כמים סביבות ירושלים ואין קובר. מלאכי השרת שואלים, ריבונו של עולם, נשבעת, הרמת יד ימינך בשבועה. אנחנו אומרים את זה בכל יום בעד ישיר. נטית ימינך, תבלעם או הארץ. קדוש ברוך הוא הריד ים ימין, שנאמר נשבע השם בימינו. מה נשבע? תבלעם או הארץ, שהמצרים האלה שהים פלט אותם, שיקברו אותם. שואלים מלאכי השרת, ולעמך לא נתת קבורה. כמה ימים שכבו מתים מבלי יכולת לקבור אותם. גם אדם שנהרג בסקילה כי הוא חילל שבת ועבד עבודה זרה, כל הנשכלים נתלים, אומרת התורה. אבל אומרת התורה, מיד שהם נתלים, מיד מורידים אותם. למה? ולא תלין נבלתו על העץ, כעבור תגברנו ביום ההוא. ריבונו של עולם, ציווית לקבור, שלא יהיה קללת אלוקים תלוי. ריבונו של עולם, ימים עד שאפשר היה להתקרב לשם. הפורעים האלה התחבאו בתוך בתים וחיכו שרק יתקרבו והרגו את כולם. איזה עבודת קודש של אנשי זקה, מאות גופות ביום. מלאכי השרת שואלים, ריבונו של עולם, לחמורים נתת קבורה, לשון חז"ל במדרש. אמרת למצרים, בבקשה תתאם או הארץ, המצרים חמורים הם, שנאמר בשר בחמורים בשרם, ואתם שבו לכם פה עם החמור. לחמורים האלה אמרת, אני נשבע שיקברו. אז ריבונו של עולם, מה זה? כמה נקברו כבר מעד ה-1,500-1,300 איש? 300-400 איש? 500 איש? 700 איש עוד לא יודעים מי יהיה? עוד מעט שבוע מאז שהם נרצחו ועדיין לא הובאו לקבורה.
ריבונו של עולם, מה מתרחש כאן? ישנו זויר בפרשת בולוק. לא אקרא את כל הזויר בפנים. מי שרוצה יכול לראות את זה בקו היושו, בפרק למד א'. מספר המדרש שרבי יוסי בפקיעין מת, ובאו והודיעו לחכמים שהוא נפטר. בהתחלה בא עורב והודיע להם שהנפטר, ואחרי זה אמרו שהם לא מאמינים לעורב, כי העורב שקרן. אחרי זה באה יונה ואמרה להם, והחברים הלכו להלוויה של רבי יוסי במקין. אומר הזוהר, אמר רבי לזר לחברים, בואו נלך ונגמול חסד לארימון הזה שהיה מלא מכל. בואו נלך ונגמול חסד לרבי לזר לפקיעין שהיה מלא מכל, ורבי יוסי שמו, שהרי נסתלך מן העולם ואין מי שיטפל בו, והוא קרוב אלינו. נטו מן הדרך והלכו לשם. כיוון שראו אותם כל בני העיר יצאו לקראתם, ונכנסו כל החברים שם בבית רבי יוסי בפקיעין. ובן קטן היה לו לרבי יוסי בפקיעין, ולא הניח לבן אדם שיתקרב אל מיטתו של אבא. עומד שם הילד הקטן של רבי יוסי בפקיעין, אבא שלו נפטר. הוא עומד שם ליד המיטה, ולא נותן לאף אחד להתקרב. אלא הוא לבדו היה עומד סמוך למיטתו, הוא בוכה עליו. פתח התינוק את פי ואמר, ריבונו של עולם, כתבת בתורתך, כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך. שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. ריבונו של עולם, צועק הינוקה, קיים מה שכתבת בתורה. ריבונו של עולם, כתבת בתורה, זה הדין. שני בנים היינו מאבא ובאמא, אנחנו שתי ילדים בסך הכל, אני ואחותי הקטנה ממני. היה לך לקחת אותנו ולקיים מה שכתבת בתורה. ואם תאמר, ריבונו של עולם, כתוב בתורה, אמא ולא אבא, הכל כאן, כי אמא שלי כבר מתה ונשארתי לבד רק עם אבא, ואבא הזה מגן עלינו, ולקחת גם אותו מעל הבנים, איפה דין תורתך? שואל הילד. וכאשר שמעו רבי לזר ורבי אבא עם החברים את קולו של התינוק, היו בוכים עמו. פתח רבי לזר ואומר, שמיים לרום וארץ לעומק, ולב מלאכים אין חקר. אי אפשר לחקור ולדעת את השמיים ואת הארץ. אי אפשר להבין את עומק הדין. ככה עומד רבי לזר לפני המיטה של רבי יוסי דפקין. בעוד שהיה עומד רבי לזר מקרא זה, כשאומר את הפסוק הזה, בא עמוד אש והפסיק בבניהם. ירד עמוש אש מן השמיים וכיסה את הבית ששם נמצא רבי יוסי דפקין מת. ואותו התינוק היה דבוק פיו לפיו של אביו. הילד נשכב על אבא שלו, והפה שלו היה מחובר לפה של אבא.
הוא חיבק את אבא שלו המת ולא היו נפרדים. אמר רבי לזר לחברים, עמוד האש הזה שהפסיק, הקדוש ברוך הוא הולך לעשות נס, והוא לא רוצה שאנחנו נראה את הנס. או שהקדוש ברוך הוא רוצה שלא יעסוק בו אדם אחר. בעוד שהיו יושבים, שמו קול, אשריך רבי יוסי, שהדיבורים של אותו גדי קטן ודימותיו עלו אל כיסא הכבוד של המלך הקדוש. הדמעות של הילד הזה שצעק לקדוש ברוך הוא, כתבת בתורה אותו ואת בנו, כתבת בתורה שלח תשלח את האם, את האמא שלנו כבר לקחת, עכשיו אתה לוקח גם את האבא, את הבנים תיקח לך, קח אותנו, תשאיר את אבא. יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי יוסי, אבא שלהם, שהדיבורים של הילד הקטן הזה פעלו בשמיים כשהוא התעורר לחיים, והוסיפו לו 22 שנה כדי שתלמד תורה לאותו גדי קטן. עמד רבי לזר והחברים ולא נתנו לאיש להתקרב לבית, ומיד ראו שעמוד האש הסתלק, ורבי יוסי פתח את עיניו, ואותו תינוק היה דבוק פיו על פיו. אומר רבי לזר, אשרי חלקנו שראינו תחיית המתים עין בעין, ראינו בעיניים שלנו תחיית המתים. התקרבו אליו כל החבורה, והיה אותו תינוק ישן, והיה נראה, כותב הסוהר, כאילו נסתלק מן העולם. אבא שלו פתח עיניים, אומרו, אשרי חלקך רבי יוסי, וברוך הרחמן שעשה לך נס על ידי דיבוריו של בנך, שכן היה דוחק בדיבורים יפים לשער השמיים, ודמעות שלי שלו הוסיפו לך 22 שנה. לקחו את התינוק ונשקוהו ובחרו עמו מרוב שמחה, והוציאו לבית אחר כדי שתתיישב רוחו ונשמתו כמקודם. שמחו, נשארו רבי לזר והחברים שם, ושמחו איתו 3 ימים עם רבי יוסי, וחידשו חידושי תורה. לפני שהם הלכו הביתה, אמר להם רבי יוסי, חברים, לא ניתנה לי רשות לגלות לכם מה שראיתי בעולם ההוא. הייתי כבר שם. אלא אמרו לי, אתה תוכל לגלות את זה עוד 12 שנה. אבל זאת תוכל לגלות לכם. 370 דמעות הוריד בני. הבן שלי בכה עליי, הוא בכה עליי 370 דמעות. ואת הדמעות האלה סופרים אחד אחד. את הדמעות האלה סופרים כל דמעה, ותשכמו בדמעות שליש. אצל עשיו ספרו כל חצי דמעה, שליש ולא 3. כולם באו בחשבון לפני כיסא הכבוד. והרי אני נשבע לפניכם חברים, שבשעה שפתח התינוק ואמר, כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך, נזדעזעו הספסלים שהיו בישיבו של מעלו, וכולם עמדו לפני הקדוש ברוך הוא, כל פמליה של מעלה בה, וביקשו רחמים עליי, והקדוש ברוך הוא נתמלא רחמים עליי, והוטבו לפניו אותם הדיבורים, ואיך שבני מסר נפשו עליי, וממונה אחד אמר, ריבונו של עולם, זהו שאמר הכתוב, מפי עוללים ויונקים, ייסד את העוז למען צורריך, להשבית אויב ומתנקם.
זה בקצרה הדברים שמופיעים כאן. רבותיי, מה טען התינוק? ריבונו של עולם, יש דין. כתוב בתורה, שלח, תשלח את האם ואת הבנים, תיקח לך. האמא שלי כבר לא כאן. אתה רוצה לקחת את האבא, בבקשה. את קח אותנו קודם, את הבנים תיקח לך. יש סדר. יש הנהגה מסודרת. מה זה יעשה את הספסלים? באו מלאכי השרת, אמרו, ריבונו של עולם, כתוב בתורה, שלח, תשלח את האם. אין הם, יש אבא. בוודאי שמפמליה של מעלה שואלים, ריבונו של עולם, כתבת בתורה, אותו ואת בנו לא תשחטו. אז איך יכול להיות שנשחטים אבות ובנים? איך נשחטים אמאות וילדיהם? הם הבנים רוטשה. כתבת בתורה, וכיסאו באפר שוחטים, מכסים את הדם באפר, וכאן הדם נשפך סביבות ירושלים ואין קובר. כתבת בתורה, ולא תלין נבלתו על העץ. תראה כמה ימים מושלחים, הרוגים, ואין קובר. שהקדוש ברוך הוא עושה פעולות כאלה שהן למעלה ממידה סדין. זה לא שור הסדין, זה בראשית בור אלוהיקים. באותו יום שהתחלנו לקרוא בתורה בראשית בור אלוהיקים, סיימנו לעיני כל ישראל והתחלנו בראשית בור אלוהיקים. אבל בראשית בור אלוהיקים זה דין. והאסון שקרה הוא למעלה ממיד הסדין. ושהקדוש ברוך הוא רוצה לנער את אמות הסיפים. שהקדוש ברוך הוא רוצה לנענע את העולם. לא לתת דין, אלא לנער את העולם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שישאלו שאלות. מה זה? המטרה היא כדי לנער אותנו. נגמרו מערכת הדינים, נגמר ראש השנה, נגמר יום הכיפורים, נגמר ראש שנה רבה. נכנסנו לאתה הורית לדעת כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. שבכל ספרי החסידות כתוב שזה פסגת הימים הנוראים. בתפילת נעילה אמרנו 7 פעמים, השם הוא אלוקים. הגענו ל7 פעמים הקפת הבימה בחג הסוכות. 7 בהושענא רבה. ועכשיו מוציאים את ספר התורה ורוקדים איתו. מה הפסוק הראשון? אתה הורית לדעת כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. זה הסיום של מערכת הדינים. בוודאי שצריך להבין מה קרה כאן. אין לנו נביאים, אין בני נביאים, אבל ודאי שכל אחד ישב עם עצמו שבוע וחשב, מה עשה השם ככה לקדושים אשר בארץ אימה? מה מתקרה כאן? מה קורה כאן? תשובות אנחנו לא יכולים לתת, כי אין לנו היום נביאים. אבל להתבונן אנחנו יכולים. ומההתבוננות הזאת, של רגע קטון הזבטיך, אם נפנים מה שקרה ברגע קטון הזבטיך, אנחנו קרובים מאוד מאוד לרחמים גדולים הקפצך. אם נבין למה היה כאן רגע קטון הזבטיך, נבין אחר כך שאנחנו קרובים כפסע לקראת רחמים גדולים הקפצך. התורה נקראת תורה, אומר המהר"ל בגור אריה. התורה נקראת תורה מלשון הוראה. זה ספר הוראות.
הרות מתחילות בפרשת בו, החודש הזה לכם ראש חודשים. כמו רש"י הקדוש מביא את הממרה הראשונה שלו, לא הייתה התורה צריכה להתחיל, אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. כי התורה זה הוראות, ספר הוראות מתחילות מהחודש הזה לכם ראש חודשים. משם ההתחלה. אבל ישנם כמה מצוות שנמצאות גם בחומש בראשית. פרו ורבו, יש לנו שבע מצוות בני נוח שתמונות בתוך פרשת בראשית ונוח. יש לנו גם מצוות גיד אנשה וגם ברית מילה. אבל עבורנו תורה זה מה שמשה רבינו נתן לנו. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. ברית מילה של אברהם אבינו נכתבה שוב בתורה בפרשת תזריע וביום השמיני ימול בשר אורלתו. אבל בחומש בראשית על 12 פרשיותיו ישנו שרשרת אחת שעוברת בכל החומש הזה. בכל פרשה תמון נושא, ואנחנו לא הולכים עכשיו לעבור על הכל כי אין לנו את הזמן, למרות שזה מה שהיינו צריכים לעשות. הנושא שנמצא ב-12 פרשיות של חומש בראשית, ברש"י, ברמב"ן, באור החיים הקדוש, במדרשי חז"ל, בגמרות, נושא התפילה הוא הציר המרכזי בכל 12 הפרשיות. אם נפתח את התורה ביום השלישי לבריאה, הקדוש ברוך הוא מצווה, יקבעו המים אל מקום אחד ותיראה היבשה. ברגע שהקדוש ברוך הוא מצווה, כל המים נאספים למקום אחד ונראתה היבשה, קורא הקדוש ברוך הוא לאדמה ארץ ולמקווה המים קרא ימים, וירא אלוקים כי טוב. ויאמר אלוקים תדשי הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו, אשר זרעו בו על הארץ, ויהי כן. ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי, לא עץ פרי, אלא עץ עושה פרי, אשר זרעו בו למינהו, וירא אלוקים כי טוב, ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי. הקדוש ברוך הוא ציווה על העצים להוציא עץ פרי, שהעצים יוציאו שטעם העץ וטעם הפרי יהיה שווה, והם לא עשו ככה. הם עשו עץ עושה פרי. חז"ל הקדושים אומרים חוץ מהאתרוג. האתרוג הוא נשאר עץ פרי. אותו טעם הוא לקחתם לכם פרי עץ, אומרים חז"ל, הפרי שטעם הפרי וטעם העץ שווה. כותב הספר פרדס יוסף, כיוון שכולנו לקחנו רק לפני שבוע ארבעת המינים. למה ארבעת המינים? אתרוג, לולב, הדס וערבה, כותב אחידו, וקדמו לו כבר. שארבעת המינים האלה הם בהשגחה ישירה מהקדוש ברוך הוא, שום מלאך לא ממונה עליהם. זה של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שרביטוי של מלך, זה שלו. אם זה שלו, אם המלאכים שכנעו את האבוקדו לא לעשות אותו טעם העץ ופעם הפרי שווה, כי אם יהיה אותו טעם, אנשים יאכלו את הגזע. האתרוג זה של הקדוש ברוך הוא. לא היה מי שישכנע את האתרוג לשנות. אז הוא הוציא, כמו שאמרו לו, כי זה פרי של הקדוש ברוך הוא. אז לכן הוא לא שינה. אומרת התורה, כך היה. אם תפתח את הפרשה בפרק ב', תראה שלא בדיוק כך היה. אומרת התורה, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר השם אלוקים על הארץ ואדם עין לעבוד את האדמה. אומרת התורה, זה עדיין לא צמח, לא העשב ולא העץ. למה? כי לא המטיר השם אלוקים על הארץ ואדם עין לעבוד את האדמה. אז מה אמרת לי ויהי כן? אומרת הגמרא במסכת חולין דף סמר, כותב כאן רש"י, הם יצאו אבל נשארו על פתח הקרקע עד יום שישי. דנו יצא סנטימטר החוצה, לא יצא עצים, יצא עצים קטנים. האדם הראשון נברא בשעה השביעית של יום ראש השנה. בשעה השביעית עמד הרגליו, בשמינית נכנסו לגן עדן. אבל האדם הראשון מסתכל סביב סביב, רואה עצים קטנים. שואל אותו, ריבונו של עולם, מה זה? אני רואה ענבים קטנים, תפוזים קטנים, ומנגו קטן, מה זה? אמר לו, אף אחד עוד לא יתפלל שיצא, אז זה לא יוצא. למה צריך גשם? גשם יצמח, אז זה יצא. עמד האדם הראשון בתפילה על הגשם, ירד גשם, ברגע שירד גשם, העצים צמחו. מתי?
בשעה אחת נהיו בקומתן ובצביונם. בשמינית יכנסו לגן עדן, בתשיעית כבר ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת. איזה עץ הדעת? אם אתה אומר שלא היה עצים, אז מה? בשעה אחת זה גדל. ירד גשם, התפלל, ירד גשם, ברגע שירד גשם הכל צמח בצביונו ובקומתו. אז כל העצים בגן עדן, התאנים והתמרים והתבועה והחיטה והשעורה, כל שבעת המינים צמחו בבת אחת. ביחד עם הקיבי והפרסמון, הכל צמח. יפה מאוד. בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת. בשעה התשיעית אמר לו, אל תאכל מהעץ הזה. בא עשירית צרח. פירוש הדבר, מתי זה יצא החוצה? כשאדם הגיע והתפלל. אומרת התורה, אתה יודע למה לא ירד גשם? כי האדם עין לעבוד את האדמה. מה זה עבודה? איזה עבודה? תפילה. שנאמר הוא לעובדו בכל לבבכם, או איזה עבודה שבלב, אומרת הגמרא תענית, זו תפילה. ולא ימטיר השם אלוקים על הארץ, אתה יודע למה? בגלל שהאדם עין לעבוד את האדמה. האדם לא התפלל. וכשהגיע האדם והתפלל עליהם, ירדו גשמים והכל צמח. אבל אומרת התורה, תדע לך, אני רוצה לתת לך גילוי נאות, שירד גשם קודם. מתי ירד גשם קודם? באותו יום, עוד לפני שהאדם התפלל. ועד יעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדמה. מה קרה? שעה ראשונה עלה במחשבה שעת נהיה נתייעץ עם הלכי השרת, בשלישית קיבל ספרו, ברביעית גיבלו. איך הוא גיבל אותו? אומר רשי, כמו אישה שלוקחת קמח ושמה מים ומגבלת כגבל הזה, אומר רשי, ככה גם הוא עשה אותו דבר. מה עשה? לקח חול, עם החול הזה שלקח, הרבב את הכל, ונהיה בוץ, ומזה הוא עשה את האדם. אז איך זה נהיה? מאיפה יש מים? ועד יעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדמה. ירד גשם, והגשם הזה ישקע את האפר, ומזה נהיה בוץ. למה צריך להוריד גשם? יש לך נהר שיוצא מעדן, ומשם ייפרד והיה לארבעה ראשים. אחד גיחון, ואחד פישון, ואחד חידקל, ואחד פרט. למה אתה צריך להוריד גשם? לא! מהקדוש ברוך הוא את האדם אני בורא מגשם. למה מגשם? כי הקדוש ברוך הוא רצה שהאדם ייברא מדבר שיורד רק על ידי שמבקשים. נהר יש בלי בקשות. גשם בא עם בקשה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה ליצור את האדם ממים שבאו מגשם, כי גשם לא יורד רק אם מבקשים. בשן משיב הרוח מוריד הגשם. זאת השם, שבוע הבא יהיה לנו כבר, ותן טל ומטר לברכה. גשם בא על ידי תפילה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בורא את האדם על ידי תפילה. כי האדם בשביל מה בא לעולם? מה התפקיד שלו? להיות מתפלל, להיות מבקש. זה התפקיד שלו. להיות בתלות בקדוש ברוך הוא. מצרים לא צריכים להתפלל. למה? יש להם נילוס. והנילוס עולה הגדותיו, לא צריך להתפלל. אנחנו שתלויים בגשם. מה? אנחנו כל הזמן פונים לקדוש ברוך הוא, מבקשים מהקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אברא אתכם ממה? מגשם. למה מגשם? כדי שתבקשו, כדי שתתפללו. זאת המטרה. אומר הבן איש חי, תיקח את המילה אדם ותכתוב אותו במילואו. איך אתה כותב אדם במילואו? א', א' ל' פ', ד', ד' ל' ת', מ', מ'. תוריד את הא' ד' מ', תסתכל במילוי. יצא לך המילה מתפלל. למה? אדם במילואו זה מתפלל. רוצה על כך גמרא, גמרא, מסכת בבא קמא. ארבעה אבות נזיקין, השור, הבור, המווה והעבר. אומרת הגמרא, אני יודע מה זה שור, אני יודע מה זה בור, מה זה מווה. מחלוקת רב ושמואל, אחד אמר, מווה זה שן, ואחד אמר, מווה זה אדם. מאיפה אתה לומד? שנאמר, אם תבעיון בעיון, תבקשו. אז הבקשה, זה העבודה של האדם, להיות מבקש, לכן הוא נקרא בשם שם. בשם טבע היום, ביום, מה וזה אודום, למה? המעלה שלו מבקש. עד כאן הדברים שיש לנו בפרשת בראשית. פרשת בראשית תפילה, עם טבע היום בעיון, אדם במילואו מתפלל, גשם יורד על ידי תפילה, התפילה הראשונה של אדם הראשון, שהוא נברא בשעה השביעית, בשמינית תכנסו לגן עדן, מה עשה? מתפלל, זה הדבר הראשון שהיה. ואדם עין לעבוד את האדמה, אין מי שיודע מה זה לעובדו בכל לבבכם. אם אין לו את העבודה של תפילה, אז הוא לא תפילה, זה עבודו, תפילה זה עבודו. רבותיי, ניגש לפרשת נוח. אומרת התורה, אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, קינים תעשה את התיבה. שואלים חז"ל, מה זה קינים? אומרים חז"ל, מדורים.
אם זה מדורים, אז למה תכתוב קינים? תכתוב מדורים. חזל, לא קינים. קינים, מה זה קינים? ציפורים מקננות. זה, כי יקרה כאן ציפור לפניך בדרך. ציפורים מקננות. אז מה זה קינים? לא חזל, אתה יודע מה זה קינים? אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, מה הכן מתאר את המצורע? אף התיבה תתאר אותך, כמו שמצורע מביא לתארתו שתי ציפורים. ציפור אחת שוחטים ושמים את המה, את הדם שלה על המים החיים, ואת השנייה טובלים בדם הציפור השחוטה ומשחררים על פני השדה. למה ציפורים? חזל, הוא עשה מעשה צפצוף, מעשה פתית, הוא דיבר. לאדם יש כוח לדבר, רבי שמעון בר יוחאי אומר, אם הייתי בטורה בסיני, הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא שתי פיות. פה אחד לדברים של חול ופה אחד לקדושה, כדי לא להשתמש באותו פה, גם לקדושה וגם לחולים. עכשיו אמר רבי שמעון בר יוחאי, אחרי שאתה רואה מה עושים בפה אחד, אוי ואבוי, מה לנו שתיים. איזה מזל שיש רק אחד. הולך אדם, לוקח את הפה שקורא לו החיים הקדוש, כלי שרת, משתמש בו ללשון הרע. מביא שתי ציפורים, עושים מעשה פתית. את הפה של הלשון הרע שוחטים, ואת הפה של הדברי תורה משאירים פתוח. את זה צריך לדבר. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, כמו שמצורע מביא לכפרתו ציפורים שיושבים בכן, תעשה את התיבה בצורה של קינים, כי גם אתה צריך כפרה. כפרה של מצורע. שואל הרב אלישיב, מרן הרב אלישיב בספרו, דרך דברי אגדה. מה? נוח צריך כפרה של מצורע? מה הוא עשה שהוא צריך כפרה של מצורע? אומר מרן הרב אלישיב בספרו, בוא ותראה מה כתוב בגמורה בערכין על שבעה דברים לגעים באים. על מה הם באים? על לשון הרע, על שפיכות דמים, על שבועת שווא, על גילוי עריות, על גסות הרוח, על גזל ועל צרות עין. במדרש יש עוד שלוש. רבותיי, שואל הרב אלישיב שאלה נכונה, על שפיכות דמים. אם הרקת במזיד, אתה חייב מיטה. אם הרקת בשוגג, גלות. אז על מה אתה מביא כאן מצורע? מה צרה? אז בא. אומר הרב אלישיב, יש אפשרות להרוג מישהו בלי להרוג אותו. איך? כל המלבים בני חברו ברבים, אומר את הגמרא, בו מציע נונחת, כאילו שופך דמים. לא הרקת אותו, הלבנת את פניו, עשית שיימינג. הלבנת את פניו, הלבנת את פניו, שופך דמים. לא הרקת אותו, הוא הולך, אבל הרקת אותו. אותו דבר תקבל צרעת, צרעת זה מוות, למרות שאתה הולך. למה צרעת זה מוות? בגלל שהגמרא אומרת, ארבעה חשובים כמתים, מי זה? אומרת הגמרא, אני ומצורע, ומי שאין לו בנים, כך אומרת הגמרא. פירוש דבר, אתה מצרעת, אני הצרעת, אתה מקבל את העונש הזה של צרעת. אותו דבר, הזקנים רוחצים את ידיהם על העגלה הרופה בנחל, מה הם אומרים? ידינו לא שפכו את הדם הזה, וכי תעלה על דעתך שהזקנים שופכי דמים, אלא שמה ראינו אותו, ושחררנו אותו בלי מזונות, ולכן הוא לא יכל להתגבר. לכן הם נחשבים שופכי דמים. אומר הרב אלישיב, אפשר לשפוך דם בלי לשפוך דם. אז מה אתה רוצה מנוח? מה נוח? הלבין פניו של מישהו? נוח לו עגלה ערופה? מה אתה רוצה ממנו? אומר הרב אלישיב, בוא נקרא קטע בזוהר, רבותיי, זוהר בפרשת נויח. בשעה שנוח עמד על מפתן התיבה, הוא פתח את הדלת, אומר לה, הקדוש ברוך הוא, צא אתה ואשתך ובניך ונשי בניך יוצאים החוצה. יוצאים החוצה, נוח מסתכל, השם ירחם. כל הרצפה מלאה גולגלות. מיליוני אנשים טבעו. הגוף שלהם נאכל, עצמות יש על הרצפה. גולגלות, איברים, הכל מחוץ לתיבה. נוח נחרד ואומר, ריבונו של עולם, תראה מה קורה פה. היה לך לרחם על בריאותיך, למה לא ריחמת? מה אמר לקדוש ברוך הוא? רע ישעתי הטיפש כמותך. לפני 121 שנה אמרת לך, אני הולך להביא מבול, והולך להשמיד את כולם. מה שאלת אותי שאלה אחת? מה איתי? אמרתי לך, אתה, אני עושה תיבה, ואתה נכנס בתוכו. אמר, אם אני ניצל, איך אומרים היום? אחריי המבול. למה כשאמרתי לך שאני הולך להביא מבול ואף אחד לא יישאר, למה לא אמרת ריבונו שלם, תרחם, תרחם, אוב רחמון אסופנבלט, תתפלל ריבונו שלם, אנא, תרחם על העולם. שום דבר, שאלת רק דבר אחד, מה איתי? אמרת לך, אתה ניצל, הכל בסדר גמור, עכשיו אתה מתלונן? ראי השטיה. אומר הרב אלישיב, יוצא שהקדוש ברוך הוא, מה מאשים אותו? שאם הוא היה מתפלל, היה עוצר את המבול.
היה עוצר את המבול. ולכן אומר חז"ל, לכן המבול נקרא שמו של נוח. איך קוראים למבול? שבוע הבא נקרא. כי מי נוח זאת לי, נקרא על השם שלו. למה? כי הוא השם המבול. היית מתפלל, היית עוצר את זה. מה? אני אתפלל? כן! תפילה אחת שלך יכולה לעצור. תראו תפילה של ינוקה. תינוק מתפלל על אבא שלו, תראה, מציל אותו. תפילה אחת? כן, תפילה אחת יכולה להציל. אין לנו מושג בכוח תפילה של בן אדם אחד. הטס כותב, עם ידיעה. התחלנו השבוע להגיד, משיב הרוח ומוריד גשם, מי שטועה אומר מוריד אתה, לא חוזר. אבל בעזרת השם, בעוד 7 חודשים בפסח, נגיד מוריד התעל, ומי שהתבלבל אומר משיב הרוח ומוריד הגשם. מה עושים? חוזר, למה חוזר? מה קרה? חוזר. שואל התעל, מה קרה? מי זה? יהודי מבולבל. הוא הרי באמת רצה להגיד מוריד התעל, התבלבל, אמר משיב הרוח. מילא תגיד לי אם דובר על 10,000 איש. אחד. מבולבל, אמר משיב הרוח ומוריד הגשם. לכן אתה מחזיר אותו, למה? מה אתה פחד שירד גשם? אומר אתה, תדע לך, שאם יש שעת רצון, והמבולבל הזה אמר משיב הרוח מוריד הגשם, יכול להוריד גשם. הבנת? מי? לא תגיד האדמור נביא, הבעל שם טוב, הרמב״ם הבן איש חי. מי? בולבול. אחד מבולבל, אומר, רק אתמול אמרו מוריד אתן, הוא כבר במיירי, ואומר משיב הרוח מוריד הגשם. הוא, התפילה שלו תתקבל. אתה לא מאמין? בבקשה, בוא ותראה, אמרת רק ביום כיפור, לפני שבועיים. מה אמרת ביום כיפור? שלא ייכנסו לפניך תפילותיהם של... למה, מה קרה? עומדים 1,000 חקלאים, עושים 10 התעוררות, גשם, גשם, גשם. עומד אחד, יצא מהבית בלי מטריה, רק שבוע גמר לקחת אוגמנטין 8, 7, 5, 14 כדורים, כי היה לו דלקת ריאות. קשה, שכב במיטה עם 40 חום, גמר אוגמנטין, אתה כזה, עם אינלציה ברוך השם, וכל הזמן יש לו חומרים, מתיל, יצא בשלום ברוך השם, נושם סיטורציה 97, ברוך השם, הכל טוב. סייעתא דשמיא, יצא, לא שמע שאמור להיות גשם, הוא חוזר הביתה, הוא אומר, וואו, איזה עננים, איזה עננים, וואו, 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 וואו. הוא אומר, ריבונו של עולם, אם זה יורד עליי, אלוקים יצילנו, עוד פעם דלקת ריאות, אין יותר אוגמנטין, אין לא עוזר. הרופא אמר לי, גמרנו, אתה עכשיו זה לקחת, לא יודע מה תיקח, לא תצא מזה. אנא, אל תוריד גשם, או תביא טרמפ. שני אופציות. תפילתו של זה מתקבלת יותר מתפילתם של 1,000 חקלאים. למה? אל תזלזל בכוח תפילה של יחיד. תראה מה יחיד יכול לחולל. אלה הדברים שכתובים כאן. נוח יכל לעצור את המבול בתפילה שלו, אומר המדרש. תראה מה הוא כוח תפילה של אדם אחד. רבותיי, עוד נקודה אחת. והגענו אל הנושא שלנו. פרשת שבוע אחרי זה, פרשת לך לך. אומרת התורה, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, מולדתך, מבית אביך לארץ אשר אראך, ואשיך לגוי גדול ואברכך, ואגדל שמך ויהיה ברכה. אומרת התורה, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה והכנעני אז בארץ. מה זה שכם? הוא ראה מה עתיד להיות בשכם, עמד והתפלל להם. יעקב אבינו חוזר, חוטפים מדינה, שמעון ולוי, עומד ומתפלל. דבר שיקרה בעוד 150 שנה פלוס, עומד אברהם עכשיו ומתפלל. מה התחנה הבאה? בין בית אל ובין האי. על מה הוא מתפלל עכשיו? מה שיהיה באי. מה יהיה באי? יהושע, אחן ישלח את הידיים שלו, ייקח את החרם. ייקח את החרם מיריחו. מעל בחרם? מה עושים? עומד בתפילה אברהם אבינו, 460 שנה, 470 שנה לפני זה, ריבונו של עולם, תשמור על יהושע בן נון. אחן ימל בחרם, ייקח 5 דברים, תשמור עליו. אומרת הגמרא, סנהדרין מ"ד עמוד ב', היה ארוך שהוא אכל לא בצר? שהוא אכל כוונה לשוואה. יש 10 לשונות של תפילה, ראשונה, שוואה, זעקה, צעקה, נעקה, רינה, פגיעה, ביצור, קריאה, ניפול ופילול, ותחנונים. שוואה זה הראשון. היה ארוך שהוא אכל לא בצר? אומר רבי לוזור, לעולם יקדים אדם תפילה לשרה, שאלמלא יקדים אברהם אבינו תפילה לשרה, בין בית אל ובין האי, לא נשתייר בשונאיהם של ישראל שריד ופליט. חייל אחד לא היה חוזר בשלום מהמלחמה. אחד, יהושע מאבד את כל החיילים שלו. לא נשתייר משונאיהם של ישראל שריד ופליט. חייל אחד לא היה שורד. מה ניצל? ממה ניצלו החיילים של יהושע? אתם יודעים ממה?
תפילה שלו. התפלל, התפילה שלו עזרה. אומרת הגמרא, יקדים תפילה לצרה. מי אמר את הפסוק? הירוך שהוא אכל לו בצר. אומר רש"י, חברים של איוב, קוראים לו אליהו. אמר אליהו לאיוב, תגיד, כשלא היית בצרות, לא היית, לא בצר, הירוך שהוא אכל, התפללת פעם לקדוש ברוך הוא? שאשתך תהיה בריאה, שהילדים יהיו בריאים, שהפרנסה תזרום, ושהשכנים כולם יהיו, ואבא שלך יהיה בריא, ואמא שלך תהיה... לא שהם יכולים, שהם בריאים. הירוך שהוא אכל לא בצר, זה לא חוכמה שצר. כשאתה בריא כמו שור, והמשכורת זורמת, והבנק נכנס, והבדיקות הכל באמצע. התפללת? מה, נתפלל עכשיו? על מה? אני ברוך השם אדם צעיר, כולם בריאים ברוך השם. לא, עכשיו אתה צריך להתפלל, לא בצר. אתה יודע מה צריך להתפלל? על הבני בני נינים שלך. אם אברהם אבינו התפלל 450 שנה קדימה, בעזרת השם, עוד 200 פלוס שנים מגיעים לשנת האלף, תתפלל. שכל הילדים שלך עד סוף האלף השישי, כולם יהיו עובדי השם באמת ובתמים, ויקבלו פני משיח תתקנו בשמחה, זה התפילה שלך. מה עכשיו להתפלל? מתי תתפלל? מתי שלא תהיה פה כבר? עכשיו, הירוך שהוא אכל לא בצר, עכשיו תתפלל. שלמלא הקדים אברהם אבינו תפילה, לא נשאר מישראל שריד ופליט, אומרת הגמרא, תראה איזה נס. במלחמה בעין נפלו כ-36 אנשים. מה זה כ? או 36, מה זה כ? אחד אמר 36, ואחד אמר אחד ששקול כנגד רובה של סנהדרין. מי זה? יאיר בן מנשה ששקול כנגד רובה של סנהדרין. אלמלא זה שהיה מתפלל אברהם אבינו, לא נשאר מהם כלום. רבותיי, למדנו מה זה כוח תפילה. תראו מה כוח תפילה. באה שרה עמנו ואומרת אברהם אבינו בפרשה הזאת, דע לך, גנבת ממני תפילה. חמסי עליך, גנבת ממני תפילה. מה גנבת ממך תפילה? בברית בין הבתרים אמרת לקדוש ברוך הוא מה? ואנוכי הולך הרירי. למה אמרת אנוכי? מה היית צריך לומר? ואנחנו הולכים הרירים. אמרת אנוכי, נפקדת מהגר. אם היית אומר ואנחנו הולכים הרירים, היית נפקד, אני ואתה ביחד. אמרת אני, קיבלת ברוך השם מתנה. אז איך היא קוראת לזה? חמסי עליך, גנבת ממני תפילה. אלה הדברים שכתובים כאן בדברי רבותינו, ואני רוצה להיכנס לתוך הנושא הזה בעזרת השם. בפרשת לך לך, עוסקת התורה בלידתו של ישמעאל. אומרת התורה, ושרי אשת אברהם לא ילדה לו, ולה שפחה מצרית ושמה הגר. מאיפה הוא קיבל שפחה מצרית? אומרים חז"ל במדרש פרקי דרב לזר, בפרק חוו, אומר המדרש, מדרש רבה, אומר המדרש, פרשי ממהי, בשעה שאברהם אבינו ירד למצרים, ושלח אותו הביתה, פרעו, אחרי שהוא קיבל נגעים גדולים, שלח אותו הביתה, ולאברהם היטיב בעבורה, נתן לו צאן ובקר, והכל הוא נתן לו, יפה מאוד. אומרים חז"ל, בין הדברים שהוא נתן לו, נתן לשרה את מתנה, את ארץ גושן, חוץ מארץ גושן הוא גם נתן מתנה את הגר הבת שלו. הגר הייתה הבת של פרעה, אומרים חז"ל. אמר פרעה, מוטב תהיה ביתי שפחה בבית הזה, מאשר גבירה באבו דאבי. לימוזינה, עם כל השכים, עדיף שפחה בבית של אברהם אבינו, ולא תהיה באבו דאבי שם אצל אחד הנסיכים. יפה מאוד. רבותיי, אברהם אבינו חי בארץ ישראל 10 שנים, הוא הגיע בגיל 75, הגיע בגיל 85, אומרת לו שרה, בבקשה אברהם אבינו, קח את שפחתי ובאו להיבנה גם אנוכי ממנה. לוקח אותה אברהם, נוסע אותה לאישה בהוראה של שרה ממנו, ברוך השם נפקדה מיד. אומרת התורה, בתער ותרא כי הראת, ותיקל גבירתה בעיניה, אומרה שהיא אמרה, שרה זו אין סתרה כגילויה, מראה עצמה כאילו היא צדקת, ואינה צדקת, שלא זכתה להיריון כל השנים הללו, ואני זכיתי. 60 שנה היא יקרה, ולא ידעה, אני ברוך השם נפקדתי על המקום. אומרת שרה אמנו לאברהם, חמסי עליך, אתה רואה? למה לא התפללת עליי? היית מתפלל עליי, הייתי אני נפקדת, לא צריך את הגר. ויאמר הגר, ויאמר אברהם אל שרה, הנה שפחתך בידיך, סילה הטוב בעינייך. ותהנה שרה ותברח מפניה. שרה עשתה לה עינויים, לא כתומה, אבל עשתה לה עינויים ותברח מפניה, כותב הרמב"ן במקום. רבותיי, פחד אלוקים, אבל אלה דברי רבן. אומר הרמב"ן, חטא חטא אימנו שרה. האימא שלנו שרה אימנו, רבותיי, פחד, אבל כך כותב הרמב"ן.
היא לא עשתה טוב שינתה את השפחה שלה. כתוב התענה השרה, וגם אברהם שלא הגיב על זה מה שינתה אותה. ולכן מה? ברגע שאברהם הניח לעשות כן, שמע השם אל עוניה של הגר, ונתן לבן שיהיה פרא אדם לעשות לזרע אברהם ושרה כל מיני עינויים. אם הוא לא היה מגרש אותה, אם היא לא הייתה מגרשת אותה, היא לא הייתה פונה לקדוש ברוך הוא, ראה בעלבון עלובים. מה קרה? גירשה אותה מהבית. פוגש אותה מלאך, תראו רבותיי כמה מלאכים פוגשים אותה על הדרך. וימצא המלאך השם עליהן המים במדבר על העין בדרך שוב, ויאמר הגר שפחה, יאמר הגר שפחה שרה, אם מזה באת ואנה תלכי. ותאמר בני שרה גבירתי אנוכי בורחת, ויאמר לה המלאך שובי אל גבירתך ויתני תחת ידיה. בבקשה תחזרי בחזרה לשרה ותתני תחת ידיה. ויאמר לה מלאך השם הרבה הרבה אצרך ולא יספר מרוב. ויאמר לה מלאך השם, כל מלאך זה אחד בפני עצמו, זה לא אותו אחד. הוא אומר רש"י, תראה כמה מלאכים. הנה חרה ויולדת בן, וקראת את שמו ישמעאל, כי שמע השם אל עונייך. מה זה הנה חרה? היא כבר הייתה בהיריון. אלא מה? אומרה שהיא פילה את עוברה. שרה נתנה לה הנה חרה והיא פילה את עוברה. אל תדאגי, את תהיה בהיריון. איך תקראי לו? ישמעאל תקראי לו. עוד לא נולד, עוד לא יצא לאור, כבר קוראים לו שם. בין שישה אנשים שניתנו להם שמות עד שלא נולדו. מה אומר לה המלאך? את יודעת איזה בן? בומבוניירה. הוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, ועל פני כל אחד ישכון. ותקרא את שם השם הדובר אליה, אתה אל רואי. אמרה, הגם הלום ראיתי אחרי רואי. מה היא אמרה? תודה רבה. אמרו שלם, איזה ברכה. זכיתי לברכה כזאת, קדוש ברוך הוא ראה בעוני, כך היא אמרה, קדוש ברוך הוא ראה עלבון עלובין. הכי נקרא אל רואי, ראית, השתכלת, איך מעליבים אותי, איך פוגעים בי, אלוקים יבקש את הנרדף. ראית בעלבון, קיבל הבטחה. יהיה לך בן פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. מה זה פרא אדם? אומר רש"י, אוהב מדבריות, לצות חיות, כמו שכתוב, הישב במדבר והעיר רווה קשת. אומר המהר"ל דיסקי, לא כתוב אדם פרא. מה כתוב? פרא אדם. תמיד כותבים את שם העצם, אחרי זה התואר. מה כתוב? כתוב, אומר לך מה? כתוב אצל שם, אצל אלקנה, מה כתוב? אלקנה אישה, השם שלו, ואחרי זה התואר. איך כתוב שם אצל דואג? דואג האדומי, זה השם שלו, אחרי זה אביר הרועים. מה כתוב כאן? פרא אדם. קודם מביא את שם התואר, ואחרי זה את שם העצם. המהות שלו זה פרא, זה המהות שלו. זה שם העצם שלו, פרא. אומר הבן עובדיה ספורנה, אתה יודע מה זה פרא? פרא זה חמור. חמור זה פרא. חמור הבר נקרא פרא. שיהיה חמור במזגו מצד האם המצרית, כי הרי נאמר בשר חמורים בשרם, ויהיה אדם מצד אביו, שהרי בסוף עשה תשובה. ומה יהיה? ידו בכל ויד כל בו, אומר רש"י, ידו בכליסטים, ויד כל בו כולם שונאים אותו, ומתגרים בו. שמעתם? בא מלאך ואומר לגברת הגר, יהיה לך בן חמור עם בן אדם. חסכת נסיעה לגן חיות. לא צריך בכל המועד לנסוע לגן חיות. תיכנסי למטבח, תראי חמור עם בן אדם. עשה אי-אה מקדימה, מאחורה יש בן אדם. זה חמור בר, זה יהיה האדון הזה. ליסטי מזוין, יורה כל היום. כולם שונים אותו. איזה ברכה. אגם הלום ראית, איזה ברכה, אמנו שלם. בן חמור, ביחד עם בן אדם, ליסטים מזוין, כולם עושים, ברוך השם. אם היה בא מלאך אלינו ואומר, תשמע, יוולד לך בן חמור, ליסטים מזוין, כולם שונים אותו. מה היית אומר לו? המלאך, בבקשה, אני מבקש להיות עקר. לא רוצה גן חיות בבית. לא רוצה ליסטים מזוין, לא רוצה אחד ששונים אותו. לא רוצה. מה זה לא בקשה שלי? חזקי המלך! חזקי המלך! לא יצא לו חמור הבר ליסטים מזוין. הוא ראה ברוח קוצו שעתיד לצאת מנומה, מנשה, הוא לא מתחתן. מופיע בחז"ל שאברהם אבינו אמר,
אם תיתן לי בנים צדיקים טוב, אם לא, לא רוצה ילדים. מודיע בן חמור, והגר אומרת, תודה רבה, הגם הלום ראיתי, שואל הספר, חקרי לב של הרב לב היימן, אומר, לא הבנתי, על מה תודה רבה? על חמור הבא? על מה תודה רבה? טוב. כעבור כמה זמן, ברוך השם, הוא גודל, מה קורה לו? כעבור כמה שנים, ברוך השם, מאז שהוא נולד, היה בן 14, נולד יצחק אבינו. יצחק אבינו נולד, כי ישמעאל היה בן 14. אומרת התורה, ותרא שרה את בן הגר המצרית, אשר ידע לאברהם מצחק, אומרתי, מצחק לשון עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים. אומר המדרש, מה היה עושה? היה יורה בחץ, ועושה כאילו הולך לתפוס ציפורים, ויורה לכיוונו של יצחק אבינו כדי להרוג אותו. באה שרה אומרת אברהם, גרש האמה הזאת במנה כי לא יירש, גרש אותו מפה, לא רוצה אותו פה, גרש האמה הזאת עם בני, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני יצחק. וירא הדבר מאוד בעיני אברום על אודות בנו. אומר רש"י ששמע שהיא עשתה לתרבות רעה, כאב לו. ופשוטו שאמרה לו לשלחו, אומר לקדוש ברוך הוא, אל ירא בעיניך על הנער ועל המתך, אל תדאג. כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זרה. אתה יודע מי הילד שלך? יצחק. אבל גם את זה יהיה בסדר איתו. אל תדאג, אל תדאג לו. למה? וגם את בן אמה לגויס ממנו, כי זרחה הוא. אל תדאג, יהיה ממנו הרבה סחורה. לגויס ממנו יהיה מלא חמורים כאלה. יהיה לך בן לדן, יהיה לך חיזבאללה, יהיה לך פתח, יהיה לך חמאס, יהיה לך החזית העממית, החזית הבינלאומית, כל מה שאתה רוצה, מזה יהיה הרבה סחורה. שואל הספר חקרי לב, מה הבשורה? למה הקדוש ברוך הוא אומר לו את זה? מה הקדוש ברוך הוא אומר לו את זה? שמע, אז תדאג, וגם את בן אמה לגויס ממנו, כי זה רח... מה הבשורה? מה הבשורה? שואל הספר חקרי לב, שאלה נכונה מאוד. רבותיי, נענה על זה פעם אחרת. אני רוצה ללכת הלאה. אברהם שומע בקול אשתו ושולח את הגר. אומרת התורה בפרשת ויירו אחרי לפני העקידה. אומרת אברהם שרה אמנו בבקשה גרש האמה הזאת את בנה. וישכם אברהם בבוקר ויקח לחם וחימת מים ויתן אל הגר שם על שכמה. אומר רש"י לא רק את החמת אלא מה? ואת הילד. אומר רש"י יפה את הילד שם על שכמה. שהכניסה בו שרה עין הרע, ואחזתו חמה, קיבל חום, ולא יכול ללכת ברגליו. מה אתם חושבים, הוא היה בן שנה וחצי? כמה היה? מינימום 16. מינימום. למה מינימום 16? כי בגיל 13 הוא נאמר, כשהיה בן 14 נולד יצחק. ביום יגמל את יצחק הוא עשה צחוק. מתי זה ביום יגמל את יצחק? זה שנתיים. עד כמה זה שנתיים? אז זה כבר 16. יפה מאוד. מצחק 17. ניסיתם פעם לקחת ילד בן 17 על הילדיים, על הילדיים שלכם חולה? איך אתה סוחב אותו? איך אתה סוחב? על הגב, חמד! זאת אומרת, זה צריכה להיות חמור אמיתי. לסחוב את עצמו, את הילד ואת החמד. והילד הזה, בן פורת יוסף, שותה כמו 96 אוקטן, 1:3, כאילו היה ג'יפ. יצא עם ג'ריקן, שותה כל הזמן. שותה, שותה. למה? הוא צמא, יש לו חום, נגמר החמד. אומרת התורה, שולח אותה עם הילד, ויאכלו המים מן החמת, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים. אגר האמא שלו, מה עושה? לא כתוב ותנח אתו. לא הניחה אותו, בוא ישמעאל כבו מותק. מורידה אותו לאט לאט מהגר, ומשכיבה אותו בצד, שם אותו תחת צל, ועושה לו ככה בריזה עם קרטון. לא, מה עושה? ותשלח! אתם יודעים מה זה ותשלח? אתם יודעים מה זה ותשלח? ותשלח את מורתו בנוסותה, תח! העיפה אותו, העיפה אותו אחורה, ומה עשתה? ותלך. ותשב לה מנגד הרחק עם תחווה קשת, כי אמרה, אל אראה במות הילד! ותשב מנגד ותישא את קולה ותבכה, אומר רש"י, מה עשתה? ככל שהילד נהיה יותר חולה, היא התרחקה יותר, כיוון שקרב למות, הוסיפה להתרחק. שמעתם? שמעתם? אתם רואים מה כתוב כאן? האם הילד שלה הולך למות? מה עושה אמא יהודיה? יושבת שם, עושה רוח,
מותק תתחזק, עוד מעט תהיה נס. מותק תהיה חזק, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יביא לנו מים. תכף תעבור אורחת ישמעאלים, יביאו לנו מים. מה עושה הגר? זורקת אותו ובורחת. איזה חינוך הוא קיבל? איזה חינוך קיבל ישמעאל? הוא לא תינוק בן שנה. הוא בחור בן 17, לפי מדרש אחר הוא בן 27. אתה רואה ישמעאל? אל תספור אף אחד ממטר. אל תספור. הולך למות, לא הולך למות. לא מעניין אותך. אם אמא לא מעניין אותה מהילד, אז הילד שלה לא מעניין אותו מילדים של אמאות אחרות. אז הוא מוכן לקחת גרזן ולהוריד ראשים של ילדים, כי ככה אמא שלו חינכה אותו, שאפשר להוריד ראשים של ילדים, שאפשר לכרות ראשים של אנשים, להרוג עם הבנים רוטשה. זה החינוך של האמא שלו. זה החינוך שהוא קיבל מהאמא שלו אגר. לזרוק ילד. אמא יהודיה מוכנה לתת את החיים שלה. קח אותי, תשאיר את הילד. מה עשתה? לזרוק את הילד. שום סנטימנטים לחיי אדם. זה החינוך שקיבל ישמעאל מהגר. רבותיי, למדנו את הנקודה. אבל תראו מה הכוח של ישמעאל. וישמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. אומר רש"י, מכאן לומדים שגדולה תפילת החולה על עצמו יותר מתפילת אחרים עליו. זה מה שכתוב כאן. בואו ונעמוד ברשותכם שתי דקות למה שכתוב כאן בדברי רבותינו. אומרים חז"ל, פרקי דרב לייזר, פרק למד ב', אומרים חז"ל, שישה נקראו בשמותם עד שלא נולדו. שישה אנשים עוד לפני שנולדו נתנו להם שם. יצחק הראשון, ישמעאל השני, משה השלישי, שלמה הרביעי, יושיהו חמישי, משיח שישי. אני מדלג, עובר לישמעאל. ישמעאל מניין? שנאמר בקראת שמו ישמעאל, בקראת שמו ישמעאל, אומר הנביא, אומר המלאך, הבן שיוולד לך ישמעאל, למה? כי שמע אלוקים את עונייך. אני רוצה לשאול אתכם, אם שמע אלוקים את עונייך, איך צריכים לקרוא לה? איך? ישמעאל? או שמעאל? כי שמע אלוקים את עונייך. אז איך קוראים לו? שמעאל. איך קוראים לו? ישמעאל קוראים לו. שואלים חז"ל, ולמה נקרוא ישמעאל? איך צריך לקרוא לו? צריך לקרוא לו שמעאל, לא ישמעאל. מה התשובה? אומרים חז"ל, עתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע בכל נעקת העם ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות בארץ ישראל באחרית הימים. לפיכך נקרא שמו ישמעאל. אתה יודע מה ישמעאל? ישמעאל, מה שהקדוש ברוך הוא ישמע את הצעקות של 1,300 הרוגים ובני משפחותיהם, בחורים ובחורות, הורים וילדים, אבות ואימהות, חיילים בצבא, חיילים במשמר הגבול, הצעקות שלהם, ישמעאל. מתי זה יהיה? באחריס היומים. אומר הנביא, ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות בארץ ישראל באחרית הימים. 1,300 הרוגים ביום אחד של בני ישמעאל. זורקים אותם תחת אחד השיחים. לא מחכים לקבור אותו, לא מחכים להיות לידו, לזרוק. זה בני ישמעאל, זה החינוך שלהם. לכן קוראים לו ישמעאל,
כי הקדוש ברוך הוא ישמע את הצעקות שלנו, של ההרוגים ומשפחותיהם, הנעדרים ומשפחותיהם, החיילים ומשפחותיהם, הפצועים ומשפחותיהם. כמה צעקות, כמה דמעות ירדו בשבוע הזה, וכמה בני ישראל התעטפו במוצאי החג נפח לאבל מחולנו. שמחה סטוירו רקדנו עם שמחת תורה, רקדנו עם התאורי סולדס, כי השם אלוקים עדות מלבדוי. באו בני ישמעאל שזורקים ילדים שלא אכפת להם מאף אחד, תחת אחד השיחים. הכאב הזה, הצעקות האלה, ישמעאל, כי זה החיסיומים. מה שעברנו היה ברגע קטון הזבטיך, ומכאן אנחנו צועדים בגדול בעזרת השם לרחמים גדולים הקפצך. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, למדנו מכאן יסוד, שמה שעברנו, אני מקווה מאוד שבאמת זה שלב לקראת הגאולה. לא פירוש דבר קרה אירוע. את הנבואה הזאת זה לא עכשיו, הנבואה הזאת כבר כתובה בתורה. כתוב בפוסוק בפרשס בולוק, מתנבא בלעם הרשע, אוי מי יחיה משומואל. אוי מי יחיה. באותה תקופה שהידיים של אלה ששמו להם את השם אל בסוף שמם יהיו בעולם, שני משפחות עמים נקראו בשם אל, ישראל וישמעאל. אומר בלעם הרשע, אוי מי יחיה משומואל. אוי מי יחיה בתקופה הזאת שאותם בני ישמעאל ירימו ראש, ואותם השתמשו בשם הזה שנקרא אל, ונמצא בראש השם שלהם. רבותיי, אומר הנובי, קראנו בתורה, בפרשת האזינו, הם כינוני בלא אל, כי עשוני באבליהם, ואני אקניהם בלא עם, בגוי נבל אחיסם. אתם כיניתם אותי בלא אל, נתתם כוחות לדברים אחרים, ואני אקניהם בלא עם. אני אתן לכם מלחמה עם אנשים שאין להם עם. כלום, כלום. כותב הרב דסטר, דע לך, שכל אומה שאנחנו גולים אליה, יש בה אומה הזאת ללמד אותנו את הדרך לדורות הבאים. כל אומה יש ללמד אותנו לדורות הבאים. כלומר, ירדנו למצרים, צריכים לתקן את חטאי הלשון. לכן ירדנו איפה? לפרו. פרו נקרא כלב. למה כלב? אמרנו בחד גדיה, ואתה קל בה ונשך לשונרה. אומר משה, אכן הודע הדבר, עכשיו אני יודע לעם ישראל סובל מכל אומה ולשון. למה? כי יש בנו לתורין ולשון הרע, צריכים לתקן אותם. אכן הודע הדבר, אומר אספסמס, אנוס על פי הדיבור בארד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. למה ירדנו לגלות אצל כלב? כי הגמרא בפסחים אומרת, כל המספר לשון הרע ראוי להשליחו לכלב. אם יצאנו ממצרים ולכל בני ישראל לא יחרס. אומר הרב דסטר, חלק בית עמוד 50-51, ירדנו לבבל כי אנו עבודי זור רגילו הרע השליחו דומים. ולמה עבדו עבודה זרה? כדי להתיר להם עבריות בפרסיה, תאווה לבבל, שנאה לאדום. הלכה בידוע אסף שונא ליעקב, שנאה לאדום. כשיש שנאת חינם אנחנו בגלות הזאת. מה אנחנו מחפשים בגלות של ישמעאל? כן גלות, לא גלות, מה זה ישמעאל הזה? בעזרת השם אולי עוד ניתן שיעור. יש גלות ישמעאל, אין גלות ישמעאל, מה זה? אני מקווה שעד השיעור המשיח כבר יבוא, לא צריך להסביר את זה בכלל. רבותיי, מה זה גלות ישמעאל? מה הכוח שיש לישמעאל? אתם יודעים מה הכוח שלו? הכוח של ישמעאל זה הכוח של תפילה. תפילה! מה, תפילה זה הכוח שלו? כן. ישמעאל! וישמע אלוקים אל כל הנער! הוא יתפלל יפה תפילת חולה על עצמו מתפילת חולה אחרים עליו. ישמעאל. ישמעאל? אני חס וחלילה לא רוצה לומר את זה. אתם יודעים כמה פעמים מתפללים אלה ביום? כמה פעמים מתפללים? 5 פעמים ביום. מתי אנחנו מתפללים 5 פעמים ביום? אתם יודעים מתי? יום כיפור. מה הם עושים בתפילה? מה הם עושים? משתחווים. מתי אנחנו משתחווים בפישוט ידיים ורגליים? מתי? יום כיפור.
כוח התפילה, הם הכל תולים בו יתברך שמו. שם הם, הם המשוקצים האלה, הם מתפללים לקדוש ברוך הוא. לא רק שהם מתפללים, כל פעולה שהם עושים הם תולים בו. מה זה נסראללה? תקרא לו נסראל יותר קצר. למה נסראללה? אתם יודעים מה זה לה? חיזבה? לא. אני לא רוצה לומר את המילה. אכבר, אתם יודעים את ההתחלה של זה. מה זה? הם הכל תולים בו. כותב המהר"ל בנר מצווה חנוכה. כל אומה רוצה לעקור שם השם מהעולם. האומה היחידה שלא רוצה לעקור שם השם, אתה יודע מי זה? ישמעאל. הם רוצים לחזק את שם השם. מה? שנדע אנחנו לצעוק, ישמעאל! שישמע הקדוש ברוך הוא את התפילות מהצעקות, מהעינויים שהם עושים לנו. זאת הגלות. זאת הגלות. תפילה. אם זאת הגלות היא תפילה, במה אנחנו צריכים להתחזק? בתפילה. זה החיזוק שאנחנו צריכים לקחת. תפילה צריכה להיות מראשיתה ועד סופה. ממה טוב הוא ועד אחרי פרשת העירה ופרשת המן ופרשת התשובה. פרשת התפילה לא מתחילה בקיבה סוס פרעה ולא נגמרת באלה ברכב ואלה בסוסים. ובין סוס לסוס אתה גם דוהר. תפילה מתחילה מההתחלה ועד הסוף. ותפילה מתחילה בלי שאתה מסמס באמצע. ותפילה מתחילה בלי שום טלפון. תפילה, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, 3/4 שעה, סגור הטלפון, אלא זה מכן פיקוח נפש. זה לא פיקוח נפש, מה? מה? זה תפילה. ללמוד את כוח התפילה, רבותיי, זה הכוח שיש לנו. רבותיי, אני רוצה להקריא בפניכם. שקרה האסון הזה, הדבר הראשון שעלה לי בראשי. זו תפילה שאמרנו כל בני עדות אשכנז בכניסת ראש השנה. הסליחות האחרונות לערב ראש השנה לאלה שלא מדלגים. מי שמדלג ואומר קצר, אז זה לא שייך אליו. מי שאומר את הסליחות כמו שצריך, שעתיים, יש לנו בערב ראש השנה שעתיים סליחות, אומר את הכל. נקרא ברשותכם. אנא, הבט בצדקת עבדיך וחסידיך. אשר הראו נפשם למות עליך ולא חסו על נפשם ועל זרם. מדובר כאנשים שעלו על המוקד בגלל גזרות הצלב, בגלל גזרות שרצו שיעבידו אותם, יעבירו אותם על דעת. זאת התפילה. הבט בצדקת עבדיך וחסידיך אשר הראו נפשם למוות עליך ולא חסו על נפשם ועל זרם, וקצו ומעשו בחיי העולם הזה ובטלו רצונם מפני רצונך, וקישו שמך הגדול ולא חיללו, ורצו לזבח, ופשטו סברם, ועמדו בניסיון, והם נאמנו ונבחנו בצירוף ונמצאו תמימים, ונהגו דמי אבות ובנים, דמי רחמניות וילדיהם, ונתערבו דמי אחים ואחיות, ודמי חתנים וקלות, ודמי חכמים וחכמות, ודמי אגונים ואגונות, ודמי בחורים ובחורות, ודמי פרנסים וחזניהם, ודמי חסידים וחסידות, ודמי זקנים וזקנות, ודמי דיינים וסופריהם, ודמי מלמדים ותלמידיהם, ודמי אנשים ונשותיהם, ונהרגו כולם יחד על קידוש שמך המיוחד. ארץ, אל תחסי דמם, ואל תהי מקום לזעקתם, עד ישכיב ויראה השם משמיים, וינקום נקמתו, ונקמת עמו, ונקמת תורתו, ונקמת דם עבדיו אשר שפכו דמם כמים, כי הבטחתנו ביד אבי חוזה, הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצרה וכיפר אדמתו עמו. את אלה מזבחות זכור, ואלה עקדות תראה, וינחם, ושקח אף וקלה חימה, ותשבית שוד בשבר מעמך, חוש לרחם את יתר הפליטה,
ותוציאנו מאפלה לאורה, וחדש עלינו שנה טובה, שנת רצון ועת גאולה. שדי, תזכור לנו ברית אזרח, ותפקוד לנו זכות הנעקד, ותרחמנו בצדקת אשתם. זאת התפילה שאמרנו בערב ראש השנה. רבותיי, כולם יודעים מה עברנו השבוע. מי חתנים וקלות, מי אבות ובנים, מי בנים ואבותם, בני אמהות ובנים, נשפכו. ארץ אל תחסי דמם, שלא ילך דמם לריק חס וחלילה. אנחנו צריכים לדעת שכוחנו בתפילה נמשלה כנסת ישראל לתולעת. תולעת אין כוחה בפה, ישראל אין כוחה מלא בפה. מה צריך לעשות? להתפלל. לבקש, להתחנן. ריבונו של עולם, כמו שנקרא ישמעאל על מה שיעשה לנו בעתיד, באחרית הימים. ריבונו של עולם, שזה יהיה האסון האחרון שהיה בעם ישראל. שבעזרת השם מהאסון הזה, של חבי רגע עד יעבור זעם, מהאסון הזה של ברגע קטון התבטיח, נצעד לרחמים גדולים הקבצך. נצעד לקבל בני משיח צדקנו. אבל צריך לדעת עוד דבר. שכל מה שקורה, שעם ישראל נכשל במלחמות, אומר המדרש ואי קורא בו, פרשי חבב. דוד המלך, 49 ילדים ידעו 49 פנים טהור, ו-49 פנים טמא, ודוד המלך התחנן לקדוש ברוך הוא תשמרם. היו יוצאים למלחמות ונופלים, אחר שכולם היו עובדי עבודה זרה. אומרים חז"ל, יוצאים למלחמה ונוצחים. למה? בגלל שהיו בהם, שלא היו בהם דלתורין או מספרי לשון הרע. שרתה ביניהם אבו ואחבו ושולם וריוס, יוצאים למלחמה ונוצחים. דוד המלך, רגל רביעי במרכבה, בדורו ממתת פנים טהור, ממתת פנים טמא, יוצאים למלחמה ונופלים. למה? יש בהם דלתורין. איי רבוי סי, בוא נקרא ביחד זוהר. אומר הזוהר הקדוש, אותם דברים שפתחנו את השיעור, בוא נקרא אותם בזוהר. אומר הזוהר הקדוש, בוא נקרא, שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא בשעת החורבן, כתבת בתורתך ושפך את דמו וכיסהו באפר, וכאן שפכו דמם כמים. כתבת בתורתך אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, וכאן כתוב הבנים נשחטים. כתבת בתורה וציווה הכהן ופינו את הבית, וכאן כתוב וישרפו את בית אלוקים ואת כל מחמדים להשחית. אומר להם הקדוש ברוך הוא, כלום יש שלום בעולם? אם אין שלום בעולם אין כלום. תשובה של הקדוש ברוך הוא, בא הארי הקדוש בליקוט תוירו ואומר הכל כתוב בפסוק, והפסוק הזה רמוז כל מסיכה בין הקדוש ברוך הוא למלאכי השורש, כי יפלא ממך דבר למשפט, אומרת התורה, בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך. אומר הארי הקדוש, כי יפלא ממך הדבר למשפט, כאשר תראה את משפטי הקדוש ברוך הוא ולא תבין מה נעשה כאן, כי זה לא על פי המשפט, ותהפך דם וכיסהו באפר, אותו ואת בנו. אתה מתפלא בין דם לדם? אתה מתפלא בין דין לדין? בין נגע לנגע? כאן בא הכהן ומפנה את הבית, וכאן לקחו את בית המקדש עם כל הכלים. מה הקדוש ברוך הוא אומר? דברי ריבויס בשעורךו. כשאין אחדות, ככה קורה. זה מה שקורה כאן. רבוי סי, כולם רואים את האחדות עכשיו. כולם, ברוך השם. עכשיו כולם מאוחדים. כולם מאוחדים, הכל אחד עכשיו. למה? זה תשלום על הפילוג. כשיש פילוג, כולם זהו את הפילוג. מה אתם חושבים? על מה יצאו למתקפה? יש שלום מנצחים, אין שלום בינינו מנצחים, אנחנו נופלים. זה היסוד שכתוב כאן. רבוי סי, שתי מסקנות יש לנו. לחזק את התפילה! ולהגביר את השלום.
השלום בינינו, להאמין החיים חד וחליש, מישהו שאין לו שמיים, חבר שלו, להתאחד, להרבות שלום, להוסיף שלום, להוסיף עוד דברים לשלום. ודבר נוסף, להרבות בתפילה. תפילה בזמן הזה מדאורייתא, בצרה לצר הצורר אתכם מדאורייתא. צריכים לעמוד בתפילה לבקש מהקדוש ברוך הוא. רבותיי, 1.5 מיליון אנשים עכשיו בלחץ. אתם חושבים כאן בבני ברק, ברוך השם, הכל בסדר, חלונות פתוחים, מזגן עובד, הכל בסדר. רבותיי, יש מקומות שאנשים יושנים בממדים. יש מקומות שאנשים יושבים במקלטים. יש אנשים שברחו מהבית, לא יכולים לישון בצפון. כל חצי רע שהם בורחים מזקות. אנחנו ברוך השם בסדר, רגועים. פעם ביומיים מזקה. חרדות שיש פה, עם שלם חרד, פחדים נוראים. אפשר לעבור לסדר היום. חיילים יוצאים למלחמה. חיילי הצבא יוצאים למלחמה לשתי מערכות. תלמידים שלי התקשרו אליי, יצאו לצבא למערכות, בצפון ובדרום. הרב, תתפלל עליי. הרב, אם יקרה משהו לאשתי, תבטיח לי שתדאג לה. הוא סוגר את הטלפון. הרב, אני נכנס עכשיו לעזה. אני לא יודע אם אני חוזר. תיקח חסות על הילדים שלי. תבטיח לי שאתה תחנך אותם. איזה פחד נורא. חיילים מתו ונהרגו כבר. כמה? חיילי ישראל כבר מתו. כמה שוטרים מתו. יוצאים למלחמה שמי יודע מה יהיה סופה. עד עכשיו מלמעלה הולכים להיכנס קרקעית. מי יודע מה יש בכל הבורות שכינו מהרות של הנחשים הארורים האלה. מי יודע מה הולך בצפון, מי יודע. עם ישראל, רק לפני שבועיים צעקנו. כמה יעברון וכמה יבררו, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו. אי אפשר לעבור לסדר היום. אנחנו צריכים להתפלל ולזעוק ולקרוע. אבינו מכינו, שמע קולנו. אבינו מכינו, נקמום, נקמת דם עבדיך השפוך. אבינו מכינו, עשה למענך ולא למעננו. צריכים לקרוע את השמיים בתפילות. ובימים האלה תפילות מדאורייתא. אתה אוכל מצה, ברוך השם, אוכל מצה. אתה מניח תפילין מדאורייתא, תפילה בזמן הזה מדאורייתא. אל תפספס מילה אחת בתפילה. זה העבודה שלנו. והקדוש ברוך הוא יתברך שמו, יראה את הדמעות, ישמעאל, יראה את אותן דמעות עם 370 דמעות שהוריד הינוקה הזה, החזיר את האבא שלו לחיים. ריבונו של עולם, נחלי דמעות, נחלי דמעות נשפחים כל רגע. אותם אנשים שלא יודעים מה נעשה בגורל יקיריהם, לא יודעים. היום התקשר אליי אברך אחד, שקרוב משפחה שלו התגלה היום, 5 ימים אחרי שזה קרה, התגלה שהוא הרוג. 5 ימים הם בשמיים וארץ. חי מת נכתב, לא יודע, היום זיהו אותו. היום אחרי צהריים נאכל והיה. רבותיי, מה זה? אי אפשר לעבור לסדר היום. נויסה באויל עם חווי רוי. מוישה רבנו ביקש שישימו לו אבן, שואלים חזל, וכי אין לו קרים וקצתות. מוישה רבנו אומר, אני רוצה לשבת על כיסא, ואני מביא לו כיסא של פיליפ אוסטרופדי. כזה מתכוונן, מבקש אבן. למה אבן? עם ישראל נמצא במלחמה, אני יושב על כיסא. החופץ חיים במלחמה, אתם יודעים איפה הוא ישן? על הרצפה הוא ישן. עם ישראל נלחם בחזיתות, אתה מסוגל לישון? יושבים על מיטה, רגל על רגל, 8 מזרונים. אתה מסוגל לישון? כשאח שלך נלחם שם ואתה לא יודע אם הוא יוצא משם חי או לא. זה התפקיד שלנו. אין כוחנו עולה בפה, אנחנו לא יכולים ללחם. אבל ללחם, לקרוא את השמיים בתפילות, שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, ויחזיר את כל החיילים בשלום בעזרת השם, כל החיילים של הצבא בשלום, שיחזרו בלי שום פגע ולא תיפול שערה משערות ראשם, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך, שאותם חטופים יחזרו בשלום הביתה, ושהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל.
ונזכה סוף סוף לשמוע הקול שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.